שאלו לנתיבות, נערות ונערים, נלהבים ונלהבות, ביקשו מנוח מאוויר, הגימנסיה מחניק, והבינו שחופשי זה רק ביחד, שחופשי זה רק ביחד. לא חיכו לאף גורל, לא פנו לאף סמכות, הם עזבו תלמים סלולים, הם נטשו אזור נוחות, הם ידעו שהמבחן החשוב הוא מעשים, הם בחרו בצו הדור על פני הפחד, בצו הדור על פני הפחד. הם יצאו מהקווים והם הפכו להיות רבים, הם הלכו על הגדול, הם ציירו תנועה עם מכחול. מחנות העולים, המחנות העולים כבר 90 שנה במציאות פועלים, יוצרים תנועה מחנכת והבנייה תמיד נמשכת. המחנות העולים, המחנות העולים כבר 90 שנה במציאות פועלים, יוצרים תנועה מחנכת והבנייה תמיד נמשכת. ועד היום אנחנו כאן נאבקים על החברה, עושות תנועה של חניכים גם כשקשה היא הבחירה, לא מתמכרים אל הייאוש, כן כל אחד משתדל ליצור קסם אפשרי, אולי קטן אבל גדל, כי יש מקום אחד שבו תמיד אוכל להיות אני, לא גבר ואישה, לא משנה, עשיר אני, כל המשחק הוא במרכז, זה יצירה והלימוד, ובספרי שנות התנועה הנה כתבנו עוד עמוד, יוצאים מהקווים ואנו נהיים רבים, תמיד נלך על הגדול ונצייר תנועה עם כחול. מחנות העולים, המחנות העולים כבר 90 שנה במציאות פועלים, יוצרים תנועה מחנכת והבנייה תמיד נמשכת. המחנות העולים, המחנות העולים כבר 90 שנה במציאות פועלים, יוצרים תנועה מחנכת והבנייה תמיד נמשכת. לזהות את הניצוץ בעין האחרת, להדליק את הניצוץ הזה לאש בוערת, לדבר בלי מסכות, להישיר מבט לרוע, בטבעי שיחתנו את העולם לצבוע ולדרוש מציאות נהדרת. המחנות העולים, המחנות העולים כבר 90 שנה במציאות פועלים, יוצרים תנועה מחנכת והבנייה תמיד נמשכת. המחנות העולים, המחנות העולים כבר 90 שנה במציאות פועלים, יוצרים תנועה מחנכת והבנייה תמיד נמשכת. המחנות העולים, המחנות העולים כבר 90 שנה במציאות פועלים, יוצרים תנועה מחנכת